שעושים את כל התרגילים, כן. מה, פשוט פורסים מחצלת? כן, יש לנו קלפים שנקראים יוגי בבית. אלה קלפים שמתארים את התנוחות השונות של היוגה, לוטוס, עכביש, כל מיני דברים כאלה. והם פשוט עושים בבית. אני אומרת להם את השם של התנוחה, הם מיישמים, אתה רואה, זה נורא צבעוני, נורא מצויר. ואז מה קורה? וזה קודם כל כיף. אוקיי. לפני הכל זה כיף, זה רוגע, זה קצת שקט. עכשיו, מתברר, אני למדתי היום רגע, אבל נכנסים לתנוחה ונשארים בה? הנה, תראה למשל, אתה יכול לעשות את התנוחה הזאת? לא. לוטוס? לא. לא? לא. אוקיי, יכול להיות שנעמי עוד מעט תעזור לך לעשות חתול? אתה יכול להדגים? לא? לא. אחרי כמה אימון הוא צריך, נעמי, כדי להפוך לדברים האלה. אז זה משהו שאני עושה עם הילדים בבית, והערכה הזאת נורא כיפית, אבל עכשיו אנחנו לומדים שזה גם יכול לעזור לילדים עם הפרעות קשב, לא סתם תרגול לכיף בבית. נכון, ללא ספק זה יכול לעזור. התרגול של היוגה עוסק בעצם בשיפור של יכולות קשב וריכוז, זו המטרה של תרגול יוגה. ואנחנו חיים בחברה שיש בה כל כך הרבה הפרעות קשב, גירויים מכל הכיוונים, כל הזמן, מידע שרץ לנו מול העיניים, וילדים יותר ויותר חשופים לזה, ויש יותר ויותר קשיי קשב וריכוז. אז בעצם היוגה יכולה לעזור בזה, קודם כל בהפחתה של סטרס, כי אנחנו יודעים שיש קשר בין סטרס לקשיים בריכוז. אז אם אנחנו עוזרים לילד להוריד את הסטרס, את רמות הלחץ שלו, אז כבר הריכוז שלו משתפר והוא יותר מוכן ללמידה. אז אני בעצם עובדת עם מורים, אני עוזרת למורים להשתמש בטכניקות בכיתה, להתחיל שיעור עם כמה דקות של תרגילי יוגה כדי להכין את הילד ללימוד של אנגלית ומתמטיקה. אבל היית מציעה נגיד להורים להתחיל את הבוקר עם דקות של יוגה? כן, זה כמה דקות של תרגילי נשימה, תנועה. הדבר היחיד שמתסכל פה, יש לי ילדה בת 4.5 שרצתה שאני אעשה איתה את זה. עכשיו, זה מאוד מתסכל כי ילדים נורא גמישים. עכשיו, אמא לא יודעת לעשות כלב מביט לאחור. כלומר, אני יכולה, אבל למה לשבור את את לא יודעת לעשות כלב מביט לאחור? לא טוב כמוך, אבל אני משתפרת. אני ממש עובדת על טווחים, חמוס במנוסה. אז איך מתאימים את עצמנו לילדים בעצם? ומאיזה גיל הם מתחילים? אז ילדים יכולים כבר מגיל 3 להתחיל, והם באמת מאוד גמישים, אבל הם לא חזקים. אפשר להדגיש איתם יותר תרגלים שמחזקים את הגוף. אז בוא נדגים. אז ליבי ואילי פה, שמאיזה גיל הם מתרגלים יוגה? הם, מאז שהם תינוקות, כשהייתי בהיריון הם תרגלתי, אז הם מכירים את זה. כשהם היו עוברים הם כבר עשו... כל הזמן סביבם. יש שם מזרונים שלך. את המקצוענית. כן. אז בואו, אתם מוזמנים להצטרף. הנה, מאי. בוא, יש עוד מזרון, יש מזרון. יש מקום. בואו תסתובבו אליי. יאללה, מה שניכם עכשיו פתאום... נדגים כמה תרגילים שאפשר לעשות עם ילדים. תרגילים מאוד פשוטים, כל אחד יכול לעשות. כן. תרגילים שאני מלמדת את המדריכים שלי במכון וינגייט לעשות עם ילדים. להוריד את העקבים אפילו, יאללה. אפשר להוריד נעליים, להרגיש בנוח. אני מרגיש בנוח במיטה. טוב, אז אנחנו מעריכים את הגב שלנו למעלה. אפשר לדמיין שיש לנו איזה כתר על הראש כדי שנרגיש ככה יותר גבוהים ומלכותיים. ניקח ידיים למעלה לאט, ונוציא את הציל שין ארוך החוצה. ידיים שוב עולות, מכניסים אוויר, מוציאים לאט את האוויר עם הציל שין. מכניסים אוויר, נשיפת נחש, ציל ארוך. מעולה, ניקח את הידיים לצדדים, תרגיל הנשר בישיבה. שעוזר לאיזון של המוח והמערכת העצבית. יד ימין על יד שמאל ב-X. לעשות X ולנסות להביא כף יד אל כף יד. ככה, אצבעות לכיוון התקרה. אם אפשר, מביאים יד ליד, אבל לא חייבים. יופי, וקצת אפשר להניע את הידיים מצד לצד. זה פיתול של הגב העליון, מאוד מאוד בריא לעמוד השדרה. ומחליפים ידיים לצדדים. כן. ומחליפים את ה-X. יד שמאל מעל ימין, גב כף יד לגב כף יד. אנחנו לא סימטרים, נכון, בגמישות שלנו. יש אנשים שיד אחת יותר קשה למצב. ויש אנשים שהם לא גמישים. וזה גם בסדר, זאת לא המטרה ביוגה יחידה, רק גמישות. ומצד לצד, ולאמצע, וידיים על הברכיים, נשימות פרחים. זה תרגיל שאני עושה עם ילדים. נדמיין שהידיים כמו פרחים, הידיים נפתחות כשמכניסים אוויר, הידיים נסגרות לאט כמו פרחים כשמוציאים אוויר. נסו בעיניים עצומות עכשיו, להכניס אוויר, לפתוח את האצבעות, אפשר לדמיין את הצבע של הפרחים, ולסגור את האצבעות, להוציא אוויר דרך האף. ממליצה לתרגל את זה בבוקר עם הילדים לפני, עם כל הריצות, עם כל הסנדוויץ', עם כל הדברים שאנחנו צריכים לעשות בבוקר. כן, מספיק, התרגיל הזה, רק נשימות פרחים, ליד השולחן של ארוחת בוקר, לא צריך מזרון בשביל זה, בכל מקום, תרגיל אחד שעוזר להוריד מתח ולהכין את עצמנו ליום חדש. יפה, אותי שכנעת. תודה רבה, ואת עושה את זה גם ככה, לא? כן. תודה רבה, נעמי. תודה רבה, אילי.
וגם לליבי. אור, איך זה עזר לך, זה פתר לי את כל בעיות הקשב והריכוז. דוקטור אילן טל קודם אבחן אותך כסובל מבעיות קשב וריכוז. הוא גם המליץ לך לשתות קפה, וגם אמר לך לעשות יוגה. השתלם לי לבוא לפה הבוקר. את יודעת מי לא עושה יוגה? אבל ממש רחוק מאוד מיוגה? שי שטרן. אבל הוא חבר, ולכן...